זה שאלה טובה. בגדול יום קשה. יום קשה, כי בסופו של דבר אני מסיים פה משהו שמאוד אהבתי. פרק מדהים בחיים שלי, ואתה יודע, אתה פתאום מסיים אותו ביום אחד. תמיד היה לי את הפחד הזה שאני אסיים את הכדורסל, ואתה קם בבוקר ואין לך מה לעשות. כלומר, אתה קם לאיזושהי ריקנות. ואני באמת קיבלתי מתנה ישר להיכנס באיזשהו תהליך טבעי במועדון שבאמת אני כל כך מחובר אליו, עם צוות שאני מאוד מעריך. וישר להתחיל בסוג של קריירה חדשה. יש לך פה תמונה מהיורלי, היא לא הכי מחמיאה. רגע מטורף, זה, אתה יודע, פרץ של רגשות שגרת עם בכל החיים, כל החלומות שלך מתגשמים ביום אחד. לזכות בגביע אירופה עם מכבי, מול המשפחה שלך, מול האישה שלך. כולם שם, האוהדים שליוו אותנו. לא חושב שבכלל חלמתי על רגע כזה. זהו, מתחיל היום. יום ארוך, יום קשה. מקווה לעבור אותו. לעבור אותו בלי הרבה דמעות. אז היום אני מסיים פרק משמעותי בחיי. אחרי 22 שנים אני פורש ממשחק פעיל. אני זוכר את עצמי כילד בן 6 שמתאהב בכדורסל מהרגע הראשון, ונרגש ללבוש את הגופייה הצהובה בקבוצת הקצ"ל של מכבי תל אביב. העובדה שאני יושב כאן ביום האחרון שלי כשחקן כדורסל, ואני לובש חולצה צהובה, היא לא מובנת מאליה בשבילי. גדלתי במכבי כילד וכנער, התפתחתי כשחקן וכבן אדם. חונכתי על ערכי המועדון של מצוינות, מחויבות והשאיפה לנצח בכל משחק. זכיתי בהרבה תארים בקריירה. אבל לזכייה הכי חשובה וגדולה היא המשפחה שלי. יונתן, אריאל ודניאל, לימדתם אותי מה באמת חשוב בחיים. אבא אוהב אותך. תודה.